בלימוד יחד אנחנו מגלים את הלימוד, שפת הלימוד, מקורות הלימוד לכולם, וכך נזכה לדעת, להבין, להרגיש את העומק החוכמה. במיוחד זה, הייתי אומר שזה לחוכמת הקבלה חשוב. כי חוכמה שהיא לא, אי אפשר לכתוב אותה בספר בצורה שמה שאתה קורא אתה מבין. אלא כאן זה צריך להיות עוד קשר מיוחד בין הלומדים למורה ומהמורה לספרים, ולכן הנושא, החוכמה עצמה, היא דורשת יחס מיוחד. אנחנו רואים שעד ימי ביניים, כולל ניוטון, לייבניץ, שלא התעסקו בחוכמת הקבלה בעצמה, כן? אבל בכל זאת, כל החכמים האלו, הם למדו את העברית ורצו להיכנס לתוך השפה. זה היה חשוב להם להבין את זרימת החוכמה, יחס הנכון. ולכן זה שאנחנו לומדים מהמקורות בעברית, זה מאוד חשוב. כי בזה אנחנו שומרים על נקיות השפה, אותנטיות של הידע. המורה האמיתי בקבלה זה מי שקיבל את החוכמה הזאת מהמורה המוסמך שלו, והיה דבוק למורה שלו, כך משתדל גם כן להעביר מה שיש לו לתלמידים שלו. כמו שאנחנו לומדים בכל מיני המקורות, או חברותא או מיתותא, שאם אני לומד לבד, לא בחבורת התלמידים שאנחנו משתוקקים להגיע למטרה אחת, אני לא אוכל להשיג מטרת הלימוד בצורה נכונה. מקורות אותנטיים בחוכמת הקבלה זה ספר הזוהר, ארי, בעל הסולם, רבש. ואז אנחנו יכולים להיות בטוח שמבחינת המקורות אנחנו נמצאים במצב הנכון. אני מאוד שמח שאתם הגעתם לכניסה לחוכמת הקבלה, שהיא תסביר לכם כל סודות העולם, כל החוקים, ואתם תזכו על ידה לנגוע ממש במרכז, בעומקי הטבע. היתר זה תלוי רק בכוח העליון, שיחד כולנו נבקש ונתפלל שישפיע עליכם מהחוכמה שלו. בהצלחה לכם.